את חצי אתיופית, חצי ברזילאית, כן. וגדלת בארץ? כן. אוקיי. אני מישראל. אוקיי. האם חווית גזענות? ברור. אוקיי, אז מה? תני דוגמה שאת חווית. אין לי דוגמה. אז מה? חוויתי. אז מה, מישהו במשפחה? אולי? לא, אני חוויתי. כן, אבל לא שמה על אף אחד. כן, אבל תני דוגמה של הסוג של גזענות. מה אמרו לך? מה אמרו לך? מה עשו לך? אני לא יודעת. אתה יכול לתת לי דוגמה של גזענות שאתה חווית, אתה אישי, או משפחה. וואלה, לצערי לא יצא לי לחוות גזענות. לא, לצערך. לא. זה אמור להיות טוב. כאילו זה אמור להיות טוב, כן, אבל חלק שהקרובים שלי חווים ואני לא חווה את זה. אוקיי, אז קרובים, כן. כן, הקרובים שלי. אז מה? זה יום ביומו. שלום. כן, רגע, אני מדבר. רגע. אוקיי, אז תסביר על הגזענות שאתה חווית. אני לא חוויתי גזענות, האמת. לא? לא. אתה חווית את הגזענות. אתה חווית את הגזענות, אדוני. אתה חווית את הגזענות. הוא ערבי. אולי תתנו לי אני לדבר. רגע, מישהו במשפחה שלך? יש, כן, יש מצב. יש מצב או... יש לי תפיסת עולם וראייה אחרת. לא. אוקיי? תחיה ותן לחיות. אוקיי. זה שאני בשחור והוא בלבן, אם הוא לא אוהב אותי בגלל שאני שחור, אז יש לו בעיה. אבל חווית חוויה שאתה יודע שזה היה גזענות. לא, וואלה לא. לא? אוקיי. מישהו במשפחה, כן? יש מצב, כן. לא, אבל יש סיפור שאתה יודע. חייב להיות. אני לא אומר שאין גזענות, ברור שיש. יש גזענות, יש כן, גזענות ברור, גם אני בין שמעתי. שמאלנים, ימנים, בין מרוקאי למרוקאי. גזענות זה משהו שאדם לא אוהב את הצד השני. אני לא מנסה להיות פה פוליטיקאי. אבל לבוא להגיד שיש גזענות, יש כאלה אולי לא אוהבים את הטבע שלי. הטבע הנורמל שלי. זה נורמלי. אבל גזענות, אף אחד לא יראה לי את זה. את יכולה, אם חוויתם גזענות נגד אתיופים? כן, סמויה. כן, אני גם לא באופן אישי. גם לא באופן אישי. לא, באופן אישי, כן, באופן אישי, או המשפחה, זה גם... כן. שמענו על מקרים, לא לנו. אוקיי, את חווית, תסבירי. משהו יותר סמוי כזה, לא יותר... כמו מה? לא ישיר של את גושית או אתיופית או whatever, אבל כן דברים שחשדתי שהם נעשו... כמו מה? תני דוגמה, כאילו איזה... נניח אם אני נכנסת לחנות ובכל מקום שכמעט אני נמצאת שואלים אותי אם אני עובדת. בכל סופר שאני נמצאת אני מרגישה... אני חושב בסופר. כי יש, רגע, אני אסביר למסופה, כי ב-AMPM זה, איך אומרים, חושבים שכל הקופאיות הן אתיופיות. כנ"ל. כן? זה קורה לך גם? מקרים כאלה, לא משהו שמכוון. אוקיי. בגלל שאת כך וככה, אז לא משהו כזה. אוקיי. במשפחה, האחות שלכם יודעות משהו? בנות פחות חוות גזענות לדעתי. אוקיי. אלא אם כן זה בנות שיוצאות לבלות באזורים כאלה, אבל באופן אישי בנות לדעתי פחות. אוקיי. אני מסכימה איתה, פחות באופן ישיר. הגברים חווים את זה יותר באופן ישיר, נשים פחות. זה יותר משהו כאילו מאחורי הקלעים כנראה. האם אתה, בתור אתיופי אני מניח, כן? אתה חווית באופן אישי גזענות? כן. מה? תן דוגמה. זה יכול להיות סתם לצורך העניין מקום. אני לפני המון שנים יצאתי לבר, הייתי בשירות הצבאי שלי וזה, ולא הכניסו אותי לאיזשהו בר. סלקטורים כאילו. כן, אבל המנהל הכיר אותי, אז הוא היה כזה בהלם שזה קרה. אבל דברים כאלה קורים. אבל הסלקטורים לא אמרו, אתה לא יכול להיכנס. ואז המנהל יצא ואמר, היי, כאילו... אתה חושב שזה בגלל הצבע עור? כן, כי הילדים שלי היו שם לפנים. בסדר. I always look for proof. יש עוד דוגמאות? זה יכול לקרות... לא, אבל משהו ספציפי שקרה לך או למשפחה שלך? לא בעיקר, זה כאילו מה שאני זוכר, מה שזכור לי. האם נתקלת בגזענות, את אישית או משפחה שלך? כן, את יכולה לתת דוגמה מה קרה? משהו עדכני או בעבר? בכל החיים, זה לא משנה. בכל החיים? כן. יש כל מיני סוגים של גזענות. יש גזענות שיותר מופנית באופן ישיר. כשהייתי ילדה אולי, כאילו אמירות לא נעימות של ילדים. כמו מה? כאילו, תני דוגמה שאנשים יבינו מה זה. הערות על צבע עור או דברים כאלה ואחרים. ממי? מילדים אחרים? כן. אוקיי. או דברים כאלה בעיקר. או
אולי יותר שאלות כאלה מקטלגות, אולי הייתי אומרת בחיים הבוגרים שלי שמניחים עליי סטריאוטיפים או דברים שהם לא בהכרח נכונים. כמו מה? כמו לדוגמה אולי מניחים שאני גרה במקום מסוים בגלל שאני... כמו מה, איזה מקומות מתאים לאתיופים? לא יודע. יש כל מיני שכונות כאלה שיש ריכוז מאוד גבוה של אתיופים. אוקיי. בערים מסוימות, אז מניחים אולי שאני משם, אם גדלתי באזור מסוים, או שאם אני אומרת שאני מנסה להתקבל לאוניברסיטה ואני מנסה ללמוד בגרויות, אז יכולים לשאול אותי, אין לך אולי בגרות, או לא יודעת, כל מיני דברים שאני יכולה לקשר אותם. אבל כן, לא, כאילו, זה קורה, לומדים, כן. זה נפוץ? כבר לא כל כך, אבל זה קורה לעתים לפעמים. אתה אתיופי בשני הצדדים? כן. אתה חווית גזענות אישי, או במשפחה שלך. אתה יכול לתת דוגמה. קודם כל אני ישראלי ממוצא אתיופי, אני נולדתי בארץ. סליחה, כן. טוב, לא, הכל בסדר, זה לא זה. אם חוויתי גזענות, תשמע, כאילו, אתה יודע, זה דברים שאנחנו גדלים אליהם, כאילו, זה דברים שאנחנו גם לומדים לדפדף כזה, כאילו... לא, אבל אתה יכול לתת דוגמה שקרה לך או למשפחה שלך. לא יודע מה אני רוצה לספר את זה עכשיו. למה? לא, כי זה סתם להיכנס כזה לסיפורים כזה ש... אני יכול לספר משהו, סבבה, אני יכול לספר משהו. אני מעדיף שלא לספר, אתה יודע מה? למה? לא משנה, אני מעדיף שלא להיכנס ל... כי זה... אני מעדיף שלא... אתה יכול לספר אבל את הסטייל, כאילו בגדול, כאילו איזה מין בעיה? בגדול זה שפיטרו אותנו כמה חבר'ה אתיופים מהעבודה. איזה סוג עבודה? מלצרות. אוקיי. פיטרו אותנו מהעבודה במלצרות, כאילו הגיע בעלים חדש, הוא החליט שהוא מפטר את כל העובדים האתיופים, ולנו סיפרו את זה בטענה שאנחנו לא בגיל המתאים, כאילו היינו ילדים כזה, כיתה י"א כזה, אתה יודע, מלצרות בגיל 16-17 כזה, אמרו לנו שהוא מעכשיו מכניס מלצרים רק מגיל 18. וטוב, אז אנחנו כאילו פוטרנו מהעבודה, ויש לנו עדיין חברים כאילו שממשיכים לעבוד שם, שהם בגיל שלנו. והם לא באותו צבע כמונו. אז ככה אתה מבין את זה. אז לא אתיופים הם... כן. כן. זה לא בהכרח הגיל, כאילו, זה לא קשור. אוקיי, היה לך דוגמה לפני זה? על מה חשבת? או זה אותה דוגמה? זה זה? אוקיי. כי אנשים שרואים את זה יגידו, משהו חשב קודם, זה בטח הרבה יותר גרוע. לא. זה סוג ה... אבל את האמת שזה כאילו... זה האירוע כאילו הכי, נראה לי הכי גדול שכאילו היה לי, לא... לא, זה די, סליחה. אתה צודק, כאילו זה מגיע. כן, אבל אנחנו לא מתרגשים מזה, אתה מבין? אז חוץ מזה אני כאילו חייב להגיד שבאמת לא חוויתי יותר מדי גזענות, לא ראיתי כאילו יותר מדי מקרים, אני אישית כאילו. אבל... או במשפחה שלך, כאילו... אצלי במשפחה אישית אני לא מכיר, אבל אתה יודע, אתה שומע מלא מקרים מחברים. אני שואל להרבה אנשים, לא רק אתה, כן, אז מלא מקרים, מלא סיפורים עם משטרה, ושסתם מוצרים חברים, ושסתם זה, כאילו יש אין סוף. אני אישית פחות, כאילו. וההורים שלך מתי הם עלו לארץ? ב-84 ו-91. נתקלת אתה אישי או משפחה בגזענות? כן. תן דוגמה. אני אתן דוגמה. לפני כשנה וחצי בערך הייתי מעורב בתאונת דרכים. אני נסעתי והיה עוד רכב שביצע עבירת תנועה והתנגש בי. אותו אדם נכבל ופונה ישר לבית החולים. אני נשארתי שם בשביל לתת עדות ולטפל באירוע. כשהשוטר הגיע הוא לא טרח אפילו לשאול מה קרה. הוא שאל אם הרכב שהיה בפינה היה הרכב שלי. שאל ממני את הרישיון נהיגה באותה שנייה. לא רצה להביא לי הסברים. אמר לי, ניפגש בתחנה. אמרתי לו, אני יכול לנסוע לשם? הוא אומר לי, לא, אתה תגיע באוטובוס. כשהגעתי לתחנה, הוא אמר לי, יש לך מזל. שאלתי אותו, למה יש לי מזל? הוא אמר לי, אני חיפשתי עליך בפינצטה, פתחתי כל היסטוריה עליך, ההיסטוריה שלך נקי. אז אמרתי לו, אין לי מזל. אני דואג לשמור על השם שלי נקי וטוב. ולא משנה מה תעשה, אולי אתה חושב שבגלל היותי אתיופי או היותי שחור יש לי איזה משהו. אין לי שום דבר, אני בן אדם נורמטיבי, לגיטימי, שומר חוק. ואחרי שדיברנו, הסברתי לו מה קרה שם, והוא הבין מי עומד מולו.
הוא ביקש סליחה, החזיר לי את הרישיון באותו רגע. הוא אמר משהו על זה שאתה שחור? כאילו, או אתיופי? הוא לא אמר שום דבר על זה שאני שחור או דברים כאלה, אני פשוט איך שהוא הגיע, הרגשתי האשם גם, אתה יודע מה, יותר מזה, אני בחיים לא נעצרתי, בחיים לא התקרו אותי משטרה, הוא הגיע, הוא אמר לי, הוא לא אמר לי עכשיו אתה צריך לשמור על זכות השתיקה או לא דברים כאלה, פשוט שללתי ואמרתי לו תקשיב, אני עצור, אני חשוד, אני משהו, דבר איתי, אני צריך לשמור על זכות השתיקה שלי או דברים כאלה, אז הוא אמר לי, אני מבין שזה לא פעם ראשונה שנעצרת. עכשיו אני אומר לו, לא, אני פשוט רואה סרטים ואני יודע שאתה צריך לקרוא את הזכויות שמתי שאתה עוצר אותי, עושה לי משהו. אז הוא סתם את הפה והלך, אבל בעצם העובדה שהוא אמר לי, אז אני מבין שנעצרת כבר. אז אשמח מה. זה אירוע אחד מני רבים. אוקיי, יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד? כן. זורק אותי גם הרבה אחורה, שהיינו ילדים קטנים, היה לנו איזה פארק שהיינו משחקים, היו מגיעים איזה אנשים גדולים יותר שהיו קשורים לאיזשהו מתנ"ס ואתם יודעים מעיפים אותנו. פעם אחת עמדנו, כאילו אמרנו אין לכם אף זכות להעיף אותנו, אנחנו רוצים להישאר, היינו פה, הגענו לפניכם. הזמינו משטרה כפיקוח עירוני, הפיקוח עירוני לא התבייש להשתמש בכוח, אם זה לחסום יציאות, להריץ אותנו בתוך המגרש, להשתמש אני לא זוכר אם זה היה כלבים או ספריים, אבל השתמשו בכלים, ובסופו של דבר אנחנו ישבנו אליהם באבנים, אבל כאילו, אתה מבין מאיפה כל העניין הזה נבע, כאילו. אנחנו סירקנו, גירשו אותנו, סירבנו שיגרשו אותנו, תקפו אותנו, החזרנו להם, השתמשו בו יותר כוח, ואז הבנו שכאילו אין לנו מה לעשות, ואז תמיד כשהם היו מגיעים, היינו מפנים את המגרש שלומטי. וזה משהו שאני זוכר כבר בתור ילד, שתמיד איפה זה? באיזה עיר? זה היה בנתניה, באזורים. אוקיי. יש סייג גדול שטוען שיהדות ביתא ישראל, יהדות אתיופיה, אז יהדותה מוטלת בספק, ואני אגיד לך גם עוד משהו. עכשיו שנזכרתי, אני חזרתי כסף בשביל לטוס למשלחת לפולין. אני בא מבית שהמצב הכלכלי לא זוהר, אני עבדתי חצי שנה לפני זה בשביל לממן איזה 5,000 שקל. באתי להירשם, הרכזת שכבה אמרה לי שאין לי זיקה, אין לי מספיק זיקה, והיא מעדיפה לתת את הקצבה הזאת של המשלחת למישהו שיש לו זיקה הרבה יותר גדולה ממני, לזה אשכנזי. מה ששבר לי את הלב, כי מלחמת העולם השנייה והשואה זה דברים שמאוד סקרנים אותי, ואני עבדתי בשביל ללכת לשם, ואמרה לי שאני לא מספיק טוב, שאין לי זיקה לזה. אז ככה, יהדות אתיופיה. קודם כל, הנאצים, בשיתוף פעולה עם האיטלקים, כן הגיעו לאתיופיה, אומנם לא עשו את זה רצח עם, לא טבחו, אבל הם כן תלשו כמה קייסים מהכפרים שלהם וביצעו בהם טבח לראווה. כן. אבל מה השאלה שאני יכול לשאול עוד אתיופים? אני אגיד ככה, מה מאחד אותך בתור יהודי? בתור יהודי אתיופי? אני יכול להגיד שאני יהודי משבט דן, מביתא ישראל, צאצא למשה, לשלמה ומלכת שבא, אני יודע את ההיסטוריה שלי. שאלה אם הם יודעים את זה וכמה הם מסבירים את זה לשאר היהודים, שהם מבינים שאנחנו אחים ולא איזה סעיף או לא איזה נסף. Somebody coming in, we're gonna get killed? No, we're not. Okay, hi everybody. I'm glad you got to this point in the video, which means you got to the end. I really need your help. If you haven't noticed, people don't sponsor my videos. I don't have companies asking to give me money to advertise anything. I rely on you guys to help keep this going. So please, please donate either in YouTube there's ways to donate in YouTube, or through PayPal. Patreon is great. You can see everything in the description. I really need your help. Please think of giving even a little bit of money each time. It really helps me be able to get to these places and keep creating these videos. We appreciate it. Thank you so much. I'm not sure it's filming. You're such an asshole.